ואגב, הם אומרים שזה ממש טעים, אבל לא נראה לי שהם מספרים את כל האמת, כי איך הדבר הזה יכול להיות טעים? ויש כאלה שחושבים שהדבר הכי טעים בדג זה עיניים. אף פעם לא אכלתם עיניים של דגים? היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? מה הדבר הכי מוזר שאכלתם אי פעם? אולי זה היה חמוצים עם חמת בוטנים? או חביתה עם ריבת חלב? אוקיי, רוב הסיכויים שלא אכלתם לא זה ולא זה. כי מה שתיארתי לכם עכשיו אפילו נשמע משוגע. אבל באמת, תכתיבו בתגובות. ועכשיו אני אראה לכם את המאכלים הכי מוזרים בעולם. אוכל שיפתיע אתכם בטירוף. ולפני שנתחיל, אני ממליצה לכם גם לראות את הסרטון הזה, כי הוא מגניב, מצחיק, מעניין, כרגיל. ואת הקישור אני משאירה לכם כאן למעלה וגם בסוף הסרטון. ועכשיו מתחילים. אני מעריצה שרופה של אוכל תאילנדי. אני כל כך כל כך אוהבת אותו. למרות שאף פעם לא הייתי בתאילנד ואף פעם לא אכלתי אוכל תאילנדי אמיתי, אבל מה שיש לנו כאן בארץ זה באמת טעים. אבל אם תהיו בתאילנד ותרצו לאכול משהו באמת מוזר, ממליצה לכם ללכת למסעדה הזאת ולטעום מרק שהתחילו להכין לפני 45 שנים. כן, המרק הזה כבר בן יותר מ-40 שנה, ואנשים כל יום באים למסעדה כדי לאכול אותה. אבל השאלה איך הוא לא מתקלקל? כי אם עכשיו אני אכין מרק וארצה לאכול אותו רק בעוד 45 שנים, רוב הסיכויים שאחרי הארוחה יצטרכו לפנות אותי לבית חולים. אז מה הוא הסוד? למה אנשים לא מקבלים מרלה מהמרק הזה? ואיך זה בכלל קרה שמבשלים אותו כל כך הרבה זמן? האמת זה מתכון מסורתי שקיים כבר יותר מכמה מאות שנה, והבעלים של המסעדה אומרים שכל שנה המרק הזה נהיה יותר ויותר טעים. לכם את האמת, אני לא בטוחה בזה, כי אני אפילו מרגישה ריח של בשר מקולקל דרך המסך. והכי מעניין שמי שטעם אותו אומר שהוא באמת טעים. והסוד הוא בטח באופן ההכנה. האמת זה לא אותם מרכיבים שלא מוצאים אותם מהסיר כבר כמה עשרות שנים. יותר נכון כן, אבל לא את כולם. בקיצור, בסוף היום כשמהסיר הענק הזה לא נשאר הרבה, אבל בכל זאת עדיין יש שם כמה חתיכות בשר ויטריות בתחתית, את הסיר הענק הזה נמלאים במוצרים טריים, מוסיפים מחדש את כל התבלינים וממשיכים לבשל במשך כל הלילה על אש קטנה. ויום למחרת עושים את אותו דבר. במשך כל היום מגישים את המרק הזה לאנשים, ובערב שוב פעם מערבבים את מה שנשאר עם בשר טרי, מוסיפים מטריות, ירקות, תבלינים, והתהליך הזה נמשך כבר יותר מ-40 שנה. ומעניין, מה הסיכוי שעדיין יש שם חתיכת בשר ששמו אותה בסיר לפני 45 שנים? אגב, כמובן אף פעם לא ניקו את הסיר הזה, ואני לא בטוחה ב-100% שכן הייתי רוצה לטעום את המרק. כי למרות שאני אוהבת לטעום ולאכול דברים חדשים, זה קצת מוגזם בשבילי. כי רוב הסיכויים שתהיה לי תחושה שאני אוכלת משהו מקולקל. למרות ששוב פעם כל מי שאכל אותו אומר שזה טעים רצח. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה. תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, ממשיכים. יצא לכם פעם לראות מה קורה למים באקווריום שלא מנקים אותו הרבה זמן. המים הופכים לירוקים ומתחילים להסריח. זה בגלל שבמים האלו מתחילות להתרבות אצות. לפעמים זה גם קורה למים במזרקות וגם בבריכות באגמים שגם לא מנקים אותם. לאצות האלו שמכסות את המים קוראים וולפיה, ויש אנשים שממש אוהבים לאכול אותן. איכס. זה אפילו נשמע מגעיל. את הצמח הזה אוכלים באסיה, ושם זה נחשב למאכל ממש רגיל, כמו עגבניות אצלנו או חסה. את הבולפיה הזאת מוסיפים בחביתה, מכינים ממנה סלטים, עושים כל מיני רוטבים ושמים בסמוזי. ואגב, הם אומרים שזה ממש טעים, אבל לא נראה לי שהם מספרים את כל האמת, כי איך הדבר הזה יכול להיות טעים? וואי, אני אפילו שוב פעם מרגישה ריח של מים מקולקלים דרך המסך. אבל מדענים אומרים שיכול להיות שבקרוב הצמח הזה יהיה פופולרי לא רק באסיה, אלא בכל העולם, כי הוא ממש ממש בריא. בוולפיה יש כמות עצומה של חלבון, ויטמינים ואפילו אומגה 3. ובגלל שממש קל לגדל את האצות האלו, וגם בגלל שהן יכולות להשביע לא פחות טוב מסויה או בשר, יש סיכוי לא קטן שבעתיד כולם יתחילו לאכול אותן. אז מה דעתכם? אולי כדאי להתחיל להתרגל כבר עכשיו? ותגידו, עשיתי למישהו תיאבון? יש כאלה שכן
היו רוצים לאכול את הבוץ הירוק הזה? ואיזה כיף שלא היה לי את זה כשעשיתי אתגר אוכלת רק אוכל ירוק במשך 24 שעות. הסרטון הזה בערוץ הראשי שלי. ראיתם אותו? אחד הדברים שאני כבר מזמן חולמת לטעום זה טאקו. טאקו מקסיקני מסורתי. ואיזה באסה שאוכל מקסיקני לא ממש פופולרי בישראל. כי כאן בקלות, בכל פינה אפשר למצוא אוכל סיני, אוכל יפני, אפילו אוכל תאילנדי, אוכל איטלקי כמובן. אבל אף פעם לא ראיתי כאן מסעדה מקסיקנית. אז רק תדמיינו עד כמה זה טעים טורטיה טריה, טורטיה מטירס. וממלאים אותה בבשר טחון מבושל ברוטב, שווית, גמבה. ומוסיפים גם כמה כפות גדולות של גואקמולה. זה ממרח מאבוקדו עם ירקות. יש כאלה שמעדיפים לשים בטאקו חתיכות של עוף. יש אנשים שאוהבים טאקו עם בייקון. אבל אני דווקא הייתי הולכת על הגרסה המסורתית, על טאקו עם בשר טחון. וואי, זה נראה כל כך טעים. מהצד טאקו קצת מזכיר שווארמה בלאפה, כי זה גם בצק עם בשר וירקות. אבל בטח ובטח יש לזה טעם שונה לגמרי. אחד הדברים שאני ממש שונאת, זה כשיונים עושות קן במרפסת שלי. וזה לא בגלל שיש לי משהו נגד קנים. אני פשוט לא אוהבת כשכל המשפחה שלהם מתחילה לשבת ליד החלון ולעשות רעש. אבל ידעתם שיש אנשים שמוכנים לשלם אלפי דולרים על קן ציפורים אחד. והם קונים אותם כדי לאכול. אבל הם לא אוכלים קנים של יונים כמובן. כי עוצף מעלים ולכלוכים זה לא נשמע ממש טעים, נכון? אבל מה שכן נחשב לטעים, לפחות זה מה שאומרים, זה קנים של קולוקליני. ככה קוראים לציפורים שעושות את הקנים הכי יקרים בעולם. אבל מה יש מיוחד בהם? ולמה בכלל מישהו החליט לאכול אותם? האמת, קולוקלינות עושות קנים מרוק. כן, מהנוזל הזה מהפה. וזה הקומר היחידי שהן משתמשות בו בבנייה. ואם לשים קן כזה במים רותחים, הוא נומס והופך לגוש ג'לי כזה, שנראה ככה. ובדבר הזה כבר משתמשים כשמכינים כל מיני מרקים, מוקפצים ואפילו קינוחים. וזה עוד פעם נשמע כל כך טעים, נכון? אבל הקנים האלו עולים כל כך הרבה, לא בגלל שהם באמת טעימים. למרות שמי שאכל אותם אומר שזה באמת ככה. לא, זה עולה כל כך הרבה כסף, כי זה נחשב למאכל בריא בטירוף. אפילו יותר בריא מהאצות האלו. סינים מאמינים שזה יכול להאריך את החיים, שהקנים האלו יכולים לטפל בהרבה מחלות, כמו מחלות לב, לחץ דם, בעיות במערכת עיכול. וכדי להיות בריאים, הם מוכנים לשלם כמה אלפי דולרים על מנה אחת. והכי מעניין שמדענים לא הוכיחו שזה באמת עד כדי כך בריא. הם אומרים שזה פשוט חומר אכיל שמורכב מ-60% של חלבון ו-40% של פחמימות. ותכלס זה באמת די בריא, אבל לא בגלל שיש בקנים משהו מיוחד, לא, זה בגלל שזה פשוט אוכל מאוזן. ידעתם שבאיטליה מכינים לא רק פיצות ופסטות, שם אחד מהמאכלים הכי פופולריים זאת קציצה ענקית בגודל כזה בערך ששוקלת 0.5 קילו. את הכדור הזה הם עושים מאורז, רק קודם כל מבשלים אותו בשיטה מיוחדת כדי שהוא יהפוך לדביק בטירוף, כי ככה יש לו מרקם שדומה לבצק. בבצק הזה מאורז הם שמים בשר טחון ברוטב עגבניות, מוסיפים גם ירקות וגבינה, ומבשלים בשמן עמוק עד שמופיע עליו קרום קרנצ'י כזה. זה נשמע טעים בטירוף. נראה לי שזה קצת דומה לפיצה עם אורז. זה בטח נראה לי ככה בגלל רוטב עגבניות וגבינה. אגב, יש מסעדות איפה שממלאים כדורים כאלו בפירות ומגישים עם דבש או סירופ שוקולד. ואני לא יכולה להחליט איזה מהם הייתי רוצה לטעום יותר. את הגרסה המתוקה או כדור פיצה. בטח יצטרך לקחת את שניהם. יש אנשים שאוהבים לאכול דגים, יש אנשים שלא אוהבים, ויש כאלה שחושבים שהדבר הכי טעים בדג זה עיניים. אף פעם לא אכלתם עיניים של דגים? וואי, פספסתם הרבה בחיים. זה בעצם מה שאומרים סינים ויפנים. ונשאר לנו רק לסמוך על הדעה שלהם, כי אני גם אף פעם לא אכלתי עיניים של דגים. הם אומרים שלעיניים יש טעם ממש מיוחד, וגם מרקם נעים וטירוף. קצת גומי. אבל יו, זה עוד אחד מהמאכלים שאני בחיים לא הייתי רוצה לאכול. זה עושה לבחילה רק כשאני מסתכלת עליו. שיפודים מעיניים של דגים. איכס. נראה לי שאם אפילו הייתי רעיבה ולא הייתי אוכלת במשך חודשיים, רוב הסיכויים שהייתי מתה אם לא הייתי אוכלת חודשיים. אבל נגיד, רוב הסיכויים שגם במצב כזה לא הייתי מסכימה לאכול עיניים של דגים. ואני לא מבינה איך אפשר ליהנות מזה. אבל שוב פעם, סינים אומרים שזה אחד הדברים הכי בריאים שרק יכולים להיות. אני מאוד מקווה
שנהנית מהסרטון, איזה מהמאכלים שהראיתי לכם היום כן הייתם רוצים לאכול, ומי זוכר מה אני רוצה לטעום הכי הרבה, תכתבו בתגובות, וגם תירשמו לשני הערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!